מלטש את קוסטה. במקרה של אחד הכפתורי חירום מחוץ, כפתור reset לא מגיב. אנחנו צריכים לראות אם הממסר הפילץ יש לו לד למעלה של פאוור דלוק. ברגע שאני משחרר חירום אנחנו כן נראה פה לד דלוק. אם אני לוחץ על החירום הוא נכבה. מערכת חירום קשורה גם למקצה הזה, אם אני לוחץ עליו הוא גם יכבה ומדליק את הלד. גם דלת מאחורה עם מפסק למעלה. ויש עוד מפסק אחד מאחורה. עם החוט.